חיים ארלוזורוב היה שמה של ספינת מעפילים שרכש המוסד לעלייה ב' ב-1946. היא נרכשה בפלורידה דרך חברת קש, שהיא שייטה אז במימי דרום אמריקה, ושמה היה אולואה, כשמו של נהר בהונדורס. הספינה הייתה אחת מ10 האוניות האמריקניות של מפעל ההפלה, ובחורף 1947, לפני 75 שנה, הובילה במסע ארוך להפליא 1,346 מעפילים מנמלים בשוודיה ובאיטליה אל ארץ ישראל. בסוף פברואר 1947 עלתה על סרטון מול חוף בת גלים שבחיפה. מעפיליה נעצרו, ולאחר מאבק הובאו למחנות המעצר שבקפריסין. כאמור, בימים אלה לפני 75 שנה. סיפורה של הספינה חיים ארלוזורוב הוא סיפורה של תקופה שסומה עלינו לזכור מפעם לפעם, בייחוד על רקע הימים האלה ממש, כשמיליוני פליטים שלא עשו רע לאיש מחפשים מקלט להם ולילדיהם. אנו נספר הבוקר על אותם ימים הרואיים ועל אנשים שהלכו מאיתנו ואשר רוב סיפוריהם לא סופרו. אולואה חיים ארלוזורוב, שם המשדר, ומביאים אותו עליכם יגאל בוטון וחדווה אלמוג. את השידור הזה מנתבת ומפיקה ליטל אטיאס. אני דוקטור שרוני פלדמן, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב, דוקטור נוי. דוקטור פלדמן הוא חוקר בתחום מדעי המחשב בתעשייה. דוקטור פלדמן מוביל את קבוצת אהה, אולואה חיים ארלוזורוב, של בני הדור השני והשלישי למעפילים, והוא גם חוקר של תקופת ההפלה. קודם כל נבקש ממך לפתיחה סקירה קצרה של המסע המיוחד הזה. הספינה אולואה עשתה את המסע הארוך ביותר מכל ספינות המעפילים, והיא גם שימשה מאסף שאספה מעפילים משוודיה ומאיטליה. המסע התחיל בראשון לינואר 47 לפנות בוקר, כשהפליגה מנמל מרסיי, שם הכינו אותה למשימתה. היא הפליגה לכיוון טרלבורג שבדרום שוודיה, והמטרה הייתה לעלות קרוב ל-1,000 מעפילים, בעיקר נשים לספינה. ההפלגה חתימה גבוהה, המודיעין הבריטי היה מודע לקיומה, והוא ניהל מעקב רצוף אחריה, וכאשר האונייה נכנסה לנמל קופנהגן כדי להסתתר מהכפייה של המים, של מי הים, היה מאמץ בריטי לעצור אותה שם. משם אחרי מספר ימים היא המשיכה לנמל טרלבורג שבשוודיה, וב-23 לינואר 47 היא הפליגה, יצאה מנמל טרלבורג, כאשר על סיפונה יש קרוב ל-650 נוסעים. היא יצאה לכיוון להבר שבצרפת כדי להצטייד שם, ותחת הכיסוי שהעולים ובעיקר העולות שהיו על סיפונה יעברו לאונייה אחרת בגנוע שבאיטליה שתביאם לקובה להתיישבות. השוודים ידעו את האמת על מסע האונייה, והניסיונות הבריטים לעצור את האונייה לא צלחו, והאונייה יצאה לדרכה. בנמל להבר האונייה נעצרה על ידי השלטונות, שוב על ידי לחץ של הבריטים. המעפילים הסתתרו בבטן האונייה, ואחרי יומיים שלושה האונייה שוחררה וניתן לה להמשיך את מסעה. שם היינו בצרפת. נכון. משם היא המשיכה ועברה את מפרץ ביסקאיה, שם פקדה אותה סופה קשה מאוד, כאשר מחלי הדלק הרזרבי שהיו על סיפונה, היו שלושה מחלי דלק רזרבי גדולים מאוד כדי שהיא תוכל לעשות את המסע משוודיה לארץ. המחלים האלה נשברו ודלק התחיל לזרום במסדרונות האונייה. במאמץ גדול, אנשי הצוות הצליחו להשליך את המחלים האלה לים והצילו את האונייה.
האונייה המשיכה ללא הדלק העודף, וכך שאיבדה את הכושר שלה להמשיך ישירות לכיוון הארץ. לאחר כניסה לים התיכון בשעות הלילה כדי שהבריטים לא התעצפתו, היא הגיעה לאזור אלג'יר. באזור אלג'יר היא תדלקה, הועלה האוכל לספינה כדי לתת... אנא השתדל לא ללחוץ על הכפתורים של הטלפון. סליחה. דבר. באזור אלג'יר האונייה הצטיידה במזון ודלק, והמתינה להוראות מהמוסד, המוסד לעלי הבית שמהמפקדה שלו הייתה בפריז, מה לעשות. המטרה המקורית הייתה להעביר את הנושאים קרוב לקפריסין לאונייה קטנה שתעביר אותם לארץ, והאונייה הולואה תחזור לסיבוב נוסף מאירופה. אבל כיוון שהאונייה הקטנה הזאת בינתיים נשרפה בנמל המוצא שלה בצרפת, אי אפשר היה להמשיך עם התוכנית המקורית, ולכן באיזשהו שלב, אחרי שהאונייה שרפה קצת זמן בחופי אלג'יר, היא קיבלה את המשימה להפליג למטפונטו שבאיטליה, בקצה המגף האיטלקי, ושם להמיס עוד קרוב ל-800 מעפילים לארץ. האונייה הפליגה לשם, וכניסיון מהפלגה קודמת של אונייה סוזנה, שנבקע בחור לאחר שהתקרבה מדי לחוף, האונייה עמדה רחוק מהחוף, ובלילה הועלו מעפילים בעזרת כבלי מתכת מהחוף לאונייה, ובסיום העלאת המעפילים עוד הועלו 50 יתומים שידועים בשם ילדי סלווינו לאונייה. אנשי הצוות אפילו פינו עבורם את החדרים שלהם, והאונייה יצאה משם, יצאה בדרכה לכיוון פורטוגל. אנחנו כאן בשלב זה נסתפק. אוקיי. הועיל וזה גוזל הרבה יותר מדי זמן, ואנחנו נגיע גם לבת גלים, נגיע לחיפה, נגיע למאבק, אבל יישאר איתנו על הקו. אני בשלב זה רוצה לעבור אל פרופסור אביבה חלמיש. שלום גם לך, בוקר טוב. בוקר טוב ושבת שלום. פרופסור חלמיש היא היסטוריונית מן האוניברסיטה הפתוחה, חוקרת תולדות עם ישראל וארץ ישראל במאה ה-20. פרסמה מאמרים רבים בנושא ההפלה. בין ספריה, אקסודוס, הסיפור האמיתי, פרשת אוניית המעפילים יציאת אירופה תש"ז, הוצאת עם ובן, 1996, אגב, ראה אור גם באנגלית, בהוצאת אוניברסיטת סיריקיוז. והספר, במרוץ כפול נגד הזמן, מדיניות העלייה הציונית בשנות ה-30, הוצאת יד יצחק בן צבי, 2006. והשאלה הראשונה אלייך, אנחנו מיד נגיע למאבק הזה, זה החלק הבא, בתיאור של דוקטור פלדמן, אבל כבר עכשיו אני רוצה לשמוע ממך על כללי המאבק בין ספינות המעפילים לצי הבריטי, שעשה מאמץ כבר בשוודיה לעכב את האונייה. קודם כל, אם יורשה לי, אני רוצה לתת, אם אפשר לומר, קרדיט לשני אנשים שבמידה רבה בזכותם אנחנו מכירים לפרטי פרטים את הסיפור של האונייה אולוה, חיים ארלוזורוב. האחד הוא לובה אליאב, שהיה המפקד של האונייה, כינויו היה ארתור. הוא נבחר להיות מפקד האונייה לא משום שהייתה לו הכשרה ימית, לא הייתה לו, אבל שאול אביגור, ראש המוסד לעלייה ב', מינה אותו מתוך הערכה לכושר המנהיגות שלו, להיותו בעל תושייה, שיש לו שיקול דעת. הוא חיפש גם אנשים שהם נועזים, אבל לא הרפתקנים. ולובה אליאב כתב את הסיפור, את הספר על הספינה אולוה, ובזכותו אנחנו יודעים את פרטי המסע. והקרדיט השני לדוקטור נחום בוגנר, שכתב ספר על ספינות המרי, ובו פירט גם את סיפורה של האונייה הזו. אני לא אגזול את הקטע של ההתנגדות של הספינה מול חופי בת גלים, אני אשאיר את זה לשרוני פלדמן לתאר. אני רוצה לשים את זה בתוך הקונטקסט היותר רחב של המאבק בין אוניות המעפילים לבין הצי הבריטי. שני הצדדים שמרו על כללים. קודם כל, ההתנגדות, מאבק מצד המעפילים, היה רק בחלק מתקופת ההפלה, רק מנקודת הזמן שבה הבריטים החלו לגרש את המעפילים לקפריסין בקיץ 1946, עד החלטת האום בסתיו, נובמבר 1947.
זה מחבר אותנו לנקודה שאני מקווה שנגיע אליה מאוחר יותר לגבי מטרות ההפלה. בכל אופן, לאחר שהתקבלה החלטת האום על חלוקת ארץ ישראל והקמת מדינה יהודית בחלק ממנה, למעשה במידה רבה מאבק ההפלה מיצה את עצמו והביא את הפירות המקווים, והיה חשש שאם ימשיכו בהתנגדות אקטיבית מול הבריטים, זה עלול אפילו לחבל בהישג המדיני. אז באותה תקופה, בין קיץ 46 לסתיו 47, מבחינת הצד היהודי, הרעיון היה לגלות התנגדות לתפיסת האוניות ולניסיון להוריד את המעפילים אל הרציף הנמל, אבל היו לכך כללים ברורים. דבר ראשון, לא נשק חם. למשל, באונייה אקסודוס, שהיו שם כמה, היו מתנדבים אמריקאים, שגם עליהם נדבר בהמשך, היו להם אקדחים וזרקו אותם למים לפני הקרב, כדי שלא חס וחלילה מישהו יראה וייתן טוענה לבריטים להשתמש בנשק חם. הנשק של המעפילים היה עלות, קופסאות שימורים, מכל הבא ליד, אבל בשום פנים ואופן לא נשק חם. לגבי הצד הבריטי, שזה במידה רבה מעניין לראות את הכללים של מעצמה ימית שצריכה להיאבק נגד מה שהם מבחינתם היה מטרד של הספינות הללו ששוטטו ברחבי הים התיכון, והם היו צריכים להשקיע משאבים שהיו די מוגבלים של הצי הבריטי כדי לרדוף אחריהם. אז ראשית כל, הם דבר אחד, הם לא נהגו לפי כללי הכללים הימיים, הם היו מתחילים לירט את האוניות מחוץ למים הטריטוריאליים של ארץ ישראל, שהיו אז בסך הכל 3 מיל ימיים, זה בסביבות 5 קילומטר, שלא נתן להם מספיק יכולת תמרון. אז הם היו, התחילו לתמרן ולסגור את האוניות עוד מחוץ למים הטריטוריאליים. אבל אנחנו רואים כיצד הבריטים הגבילו את עצמם במאבק נגד האוניות. יש כאלה שמשווים את המאבק הזה למאבק של גוליאת בדוד, אבל אותו גוליאת עצום, האימפריה הבריטית, הרויאל נייבי, היה בעצם גוליאת שידיו היו קשורות, מפני שהבריטים הבינו שיש גבול ליכולת של מעצמה או של מדינה דמוקרטית להפעיל כוח מול אזרחים לא חמושים, במיוחד שמדובר היה בניצולי שואה שנתיים לאחר תום מלחמת העולם, שנתיים לאחר מלחמת העולם. וכך אנחנו רואים כיצד הבריטים עשו שימוש מאוד מבוקר בכוח הצבאי. הם אמנם ירו לעתים, השתגלו מעל ראשי המעפילים. במאבקים הללו נהרגו 11 מעפילים ומתנדב אמריקאי. צריך לזכור, מתוך 70,000 מעפילים, אז מובן שכל קורבן הוא כואב וזה טרגדיה בפני עצמה, אבל אם אנחנו לוקחים את הפרופורציות, מדובר במספר קטן של קורבנות. מעניין שהספינה רפיח שטבעה בדצמבר 1946 מול חופי האי סירינה, ברגע שהיא טבעה, וטבעו גם 8 מעפילים, מיד הסוכנות היהודית התקשרה לבריטים, והבריטים הצניחו לשם מזון, וכל מה שצריך היה לעזור לאותם אומללים המעפילים שנקלעו לאי הזה, ובעצם חילצו אותם והביאו אותם לקפריסין. לכן אני הייתי, כדי לדייק, לא, צריך להבחין בין המדיניות הבריטית כלפי ההפלה, שהייתה מדיניות שרבים הגדירו אותה כלא אנושי, בעצם אני נוהגת להכניס אותה לתוך מצעד האיוולת של ברברה טוכמן מבחינת המאבק המדיני, מבחינה מדינית. אבל אם אנחנו מדברים על האנשים בשטח, על התנהגות החיילים, בדרך כלל ההתנהגות הייתה מאופקת, גם המעפילים ידעו להעריך את זה, ואולי אני אסיים את הנקודה הזו בכך שב-1997, במלאת 50 שנה לתקופת ההפלה, היה מפגש בין אנשי הפליאם ואנשי ההפלה לבין חיילים בריטים שהשתתפו במרדפים אחרי האוניות וקפצו על האוניות וניסו לבלום את דרכן של האוניות לארץ, והם סיפרו שבין היתר כשהם עשו את האימונים שלהם לקראת הפעילות הזו,
נתנו להם את ההרגשה איך אנשים מרגישים כאשר זורקים עליהם רימוני גז מדמיע, כלומר שהם יהיו יותר אמפתיים כלפי האנשים שנגדם הם נאבקים. אז לסיכום הנקודה הזו, ההפלה הייתה בהחלט מטרד שהפריע מאוד לבריטים, הם השתדלו להפסיק אותה, בסופו של דבר גם ניסו להפסיק אותה במקורותיה, כלומר למנוע את יציאת האוניות מנמלי אירופה, אבל המאבק היה בהחלט מבוקר, ותוך שני הצדדים מנסים להימנע עד כמה שאפשר מקורבנות. אני חושב את הנקודה הזו בדבר אחד שנשמע קצת בוטה. היה ברור שפגז תותח אחד שיירה לעבר ספינת מעפילים, היה שם קץ למפעל ההפלה. העובדה היא שהבריטים מעולם לא עשו זאת, מעולם לא שקלו לעשות זאת, וכשאנשי הצד היהודי, הציוני, חשבו על כל הסכנות שעלולות לקרות לספינות בדרך, הם חשבו על שערה, הם חשבו על תביעה, הם חששו מעלייה על סרטון, הם מעולם לא חששו שהבריטים ינסו להטביע אוניית מעפילים. הדבר מחייב אותי לשאול שאלה נוספת. ראש הממשלה אז הוא קלמנט אטלי. שר החוץ הבריטי הוא ארנסט בווין. ארנסט בווין לקה במין דבקות בלתי מצויה, הרבה יותר מקלמנט אטלי, בהתעקשות שלו למנוע מעולים להגיע, למרות לחץ אמריקני שהיה כבר אז. יכול להיות שבצי הבריטי היו לפחות כמה חוגים שלא סבעו רצון מן ההחלטה של בווין? תראה, קודם כל באמת מי שניהל את המאבק הזה היה בראש ובראשונה בווין, שהוא הבהיר שארץ ישראל לא אמורה להיות הפתרון לעקורים היהודים באירופה, והוא רצה למנוע את הגעת המעפילים או גם להגדיל את מספר הסרטיפיקטים לעולים מדי חודש, וזאת בגלל החשש שלו לתגובה ערבית. לגבי אנשי הצי, אנשי הצי היו מאוד מאוד מתוסכלים מכל המאבק הזה. אתם צריך לזכור שבריטניה אחרי מלחמת העולם השנייה, היא אמנם ניצחה במלחמה, אבל מבחינה כלכלית, כמו שהיינו אומרים, היא הייתה על הפנים. המשאבים של הצי הבריטי היו די מוגבלים, ואנחנו רואים בתכתובות כיצד אנשי הצי הבריטי בים התיכון אומרים, תשמעו, במקום להתאמן ולהכשיר את עצמנו למלחמה שאולי כבר התחילה תקופת המלחמה הקרה, שאולי נצטרך להיאבק נגד כוחות יותר רציניים, אנחנו מבזבזים את הדלק שלנו בשביל לרדוף אחרי קליפות אגוז של המעפילים. וזה בכלל, כמעצמה ימית, בריטניה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד הטריד אותה, הצורך להיאבק בצורה כל כך לא קונבנציונלית. ובעניין הזה אני רק אומר שישנו ויכוח שכבר ההיסטוריונים חושבים שעבד עליו הכלח, מי גירש את הבריטים. אבל מתוך המסמכים הבריטים מתברר שהצורך להיאבק נגד ההפלה הטריד את בריטניה, במיוחד כמלכת הימים, יותר מאשר הפעולות שנעשו בארץ, כולל פעולות הטרור שנעשו על ידי הארגונים שנהגו לקרוא להם הארגונים הפורשים. זה מעניין. זה אולי נקודת זכות נוספת להפלה כמאבק של תנועת שחרור לאומי מול מעצמה כל כך גדולה. ברור. טוב, עמתים איתנו על הקו פרופסור חלמיש, אני רוצה לעבור לעד הבא, והוא תת אלוף דוקטור ישראל לשם. בוקר טוב גם לך, שבת שלום. בוקר טוב לך ולכל המאזינים. דוקטור לשם עוסק בשנים האחרונות בהרצאות באוניברסיטת חיפה לחובלי חיל הים בשלב האקדמי, והוא עוסק בתולדות ההפלה ותולדות חיל הים. נציין את ספרו בעברית, ים שחור אופק לבן, עוסק באפליית שחורים בצי האמריקני במלחמת העולם השנייה. הוא ראה אור ב-2012 בהוצאת אביב ביקורים. דוקטור לשם גם סייע לתרגום העברי המחודש של ספרו הנודע של הרמן ווק, המרד על הקיין, וכן בתרגום העברי של ספרו מלחמה וזיכרון. והשאלה אליך, דוקטור לשם, קודם כל על דברים שהתחילה לרמוז, רמזה בעצם, פרופסור חלמיש, על ספרו של יובה אליה והספינה אולואה, סיפורו של ארתור. כן, קודם כל אני רוצה להודות לפרופסור אביב חלמיש
חלק גדול מהידע שלי ומההרצאות שאני מעביר לחובלים מבוסס על מחקריה, שמבחינתי אחד הבולטים זה המאמר ממנוף לאגרוף, שאני מקצה לו שעה וחצי של הרצאה שמסכם פחות או יותר את תקופת ההפלה. הייתי אומר לספר עצמו של לובה, למעשה לכל אונייה היה סיפור. בגמר כל הפלגה, מפקד האונייה, והם היו מאוד מסודרים, היו כותבים דוח מסכם להפלגה. אבל כאן, בנוסף לזה, נכתב ספר, ולכן אפשר לראות היטב את מקומה של האונייה והאירוע. כאשר מבחינת לובה, זה לא היה רק סיפור ימי, אלא סיפור אהבה אישי. כי באונייה הוא פוגש את טניה, אחות באונייה שתהפוך לאשתו עם הימי. יש פה סיפור של תלאות, שערות ים, אבל גם סיפור של קרב מיוחד ועלייה לחוף, שדרכו אפשר ללמוד את דרך העבודה של המוסד והפליים. אני הייתי מוסיף לנושא של המשאבים, וזה אחד הדברים שלי קשה להבין, למרות שבריטניה הייתה במצב כלכלי עגום אחרי המלחמה, למרות שהבריטים ידעו מה קרה במחנות, ידעו על השואה, ולמרות זה הם מקצים מבחינתנו כמעט בגבול. היו עוניות שלובו על ידי ארבע משחטות, וסיורי אוויר, וסיורים בחוף, אבל הם באמת היה להם, הייתה להם בעיה. מצד אחד הם היו ג'נטלמנים, ניסו לשמור על החוק הבינלאומי, לא להציק לאוניות מחוץ למים הטריטוריאליים. מצד שני הם רצו לעצור את ההורדה. היה איש יקר במשרד המושבות שלהם, ג'ס בנט, והוא אמר בפרשת לספציה, ששם נעצרו הדוב הוז והגולומפ באיטליה, והתחיל מסע ומתן שהוביל אותו יהודה הרזי, ובנט אמר, הבעיה היא שברגע שהם עולים לאונייה אין להם מה להפסיד, ולכן ידינו כבולות. זאת אומרת, יש פה בעיה מוסרית, ועד בטוח שהם יצליחו במטרתם. ולכן מצד אחד הם משתדלים לא להיות אלימים, מצד שני אנחנו רואים איך לאונייה עצמה, שהיא בדרך לטרלבורג, עוד בדנמרק, יש הנחיה לדנים על ידי הבריטים להציק לאונייה, וכל פעם עולים עוד ביקורת ועוד ביקורת ועוד ביקורת. יש סיפור מפורסם שהם ממש הגזימו, וזה בקטע של הפן קרסנט, וזה כבר ממש לקראת סוף ההפלה, שהאונייה יוצאת לנישואי ים, חל בפיצוץ, ואז היא טובעת בנמל. היא לא לגמרי טובעת, כי המים רדודים, אבל מסתבר שהדביקו למוקש, ואז עולה הסיפור שתוך כדי הכנות עלו שם בריטים בקסות של תיירים, וכנראה זה היו אנשי צפרדי הבריטים, והדביקו את המוקש. לימים, אחרי 50 שנה שנפתחו הארכיונים באנגליה, מסתבר שגם פורסם בעיתונות אחר כך שהפרויקט הזה היה בהחלט של MI6, המוסד הבריטי, שעשה את הכל שהאונייה הזאת עם 7,500 איש לא תצליח להגיע לארץ. אנחנו גם יודעים של לפחות ב-12 מדינות באירופה היו פרוסים ה-MI6 בכיסוי, כמו שאנחנו מכירים היום, של המוסד, נספח לענייני כלכלה, נספח לענייני בריאות, והם עקבו אחרי האוניות האלה, והם ידעו הרבה יותר על האוניות מאשר אנחנו חשבנו שהם יודעים. לכן כמעט כל אונייה זכתה לליווי בהתקרבה לחופי הארץ. זה אני חושב לקטע הזה. אולי הייתי מרחיב, אנחנו כרגע עוסקים בשלב ג' של ההפלה. אפשר לראות את ההפלה. בוא נמתין עם שלב ג'. אני הייתי רוצה לעבור ברשותך בחזרה לדוקטור פלדמן, כדי לשמוע קצת על המאבק
שהתרחש בחיפה עצמה. אז המחשבות על המאבק התחילו עוד בזמן שבו התקינו את הספינה להפלגה. בנו עליה שני משוטים ענקיים שלא היו מובנים לבריטים מה תפקידם, זרועות עת גדולות שהיו מונחות על הספינה, והמטרה שלהם הייתה, המטרה של המשוטים האלה להיפתח בזמן הקרב ולהפלגת את הספינות הבריטיות. הספינה עצמה התגלתה על ידי הבריטים כ-60 קילומטר מפורט סעיד, ולאחר הגילוי התחילו להתאסף מסביבה המשרתות הבריטיות, בשש בערב הופיעה הראשונה, ולאט לאט התאספו, כולל אוניות שציידות צוללות, ובשעות הבוקר, ב-28 לפברואר, ב-47 בשעות הבוקר, האונייה חלפה מול חופי הצפון, כאשר הבריטים מנסים ללכוד אותה בין שתי ספינות גדולות ולהנחית עליה את החיילים בריטים שהשתלטו עליה. לשם כך, כדי למנוע את זה, נעשה שימוש בסירות ההצלה בולטות והרחיקו את הספינות הבריטיות, ונעשה שימוש באותם המשוטים, כאשר בשלב מסוים הבריטים הצליחו לחתוך את המשוטים האלה, ואז התברר להם שזה בעצם תפורה ואין מאחוריהם שום דבר. המעפילים עצמם היו מחולקים לקבוצות שרצו להילחם בבריטים. היו כאלה שהיו ממונים על השלחת קופסאות שימורים, היו כאלה שהיו ממונים על השלחת ברגים, כאלה שעברו אימוני כפף והתאמנו בהקעה של הבריטים וזריקה שלהם לים. היו מעפילים שהתאמנו בהפעלת סילוני מים וסילוני שמן, שבסוף גם לא הופעלו כלפי הבריטים, וכל קבוצה פעלה את מה שהיא יודעת כדי למנוע מהבריטים לעלות, ואם הצליחו כמה בריטים לעלות על האונייה, הם בסופו של דבר הושלחו למים. בערך במול חוף בת גלים... רגע, כמה זמן עורך הקרב הזה? הקרב עצמו נטו לוקח 3 שעות. ובסופו של דבר, כאשר עבדו כל הקיצין, האונייה אגב הייתה אונייה יחסית חזקה, אוניית מתכת עם מנוע חזק וקטנה יותר מהאוניות הבריטיות, וקברניט האונייה גד הילף סובב את ההגה ימינה לכיוון החוף ועם המנועים במלוא עוצמתם, והאונייה עלתה טון שממש כ-60-70 מטר מול חוף בת גלים שבחיפה, ונפתחו ברזי ההטבעה של האונייה, המים... רגע, בוא נעשה כמה דברים. בוא נעצור כאן, כי אני רוצה לחזור לעניין הגירוש לקפריסין בשלב הטיפה יותר מאוחר, ואנחנו מתקרבים לשם. ואנה, עוד פעם, שים לב לכפתורים של הטלפון, או שתעבור לטלפון יותר פרימיטיבי, שלא עושה לנו כאלה בעיות. עמתן איתנו על הקו, כי אני רוצה לעבור כעת בחזרה לפרופסור אביב החלמיש ולעבור לחלק הבא שאסור לוותר עליו בשום אופן, והוא הצד האמריקני של הסיפור שלא הרבה אנחנו יודעים עליו. אבל בוא נשמע עכשיו. כן, אז כמו שאנחנו כבר יודעים, האונייה אולוע נרכשה בארצות הברית. זאת אחת מ-10 אוניות שהמוסד לעלייה בית קנה בארצות הברית. אם אנחנו נותנים קרדיט לאנשים, אז צריך להזכיר את ג'ו בוקסנבאום, שהיה זה שרכש את האונייה בכל מיני שמות קש של חברות. אז היו 10 אוניות שנרכשו בארצות הברית, ועליהן שירתו כ-250 מתנדבים יהודים, רובם יהודים מארצות הברית, וזה איזשהו פרק שהוא יותר אלום בסיפור של ההפלה, ואני חושבת שזה חשוב מאוד להעיר אותו. על האונייה חיים ארלוזוב היו 20 מתנדבים אמריקאים, 3 מהם היו כאלה ששירתו בצי המלחמה של ארצות הברית, 5 היו במרינס, ואחרים היו אנשים שהתנדבו, אני תכף ארחיב בכך. אז העניין הזה פותח לנו צוהר לנושא מאוד חשוב לדעתי של מעורבותם של המתנדבים האמריקנים, וכאן אני רוצה לתת קרדיט למורי גרינפילד, שהיה מתנדב אמריקאי בעצמו על אחת האוניות ההפלה, והוא הוציא ספר שנקרא הצי הסודי של היהודים,
הוציא אותו קודם באנגלית ואחר כך בעברית, והוא פתח לפנינו את הסיפור המופלא הזה של המתנדבים האמריקנים. צריך לזכור שמכיוון שהאוניות שנרכשו בארצות הברית היו אוניות, כבר נאמר, חזקות וגדולות יחסית, המתנדבים האמריקנים ליוו 30 אלף מתוך 70 אלף המעפילים שעשו דרכם מאירופה לארץ ישראל בתקופה שבין 45 ל-48. הבריטים חשבו שהניסיון לשלב גם מתנדבים אמריקנים בהפלה זה איזשהו מעשה של הציונים כדי לסכסך בין בריטניה לבין ארצות הברית, אבל זה לא היה השיקול. השיקול היה באמת לגייס אנשים מתוך הציבור היהודי האמריקאי. רצו לגייס קודם כל אנשים בעלי ניסיון ימי ששירתו בצי האמריקאי בזמן המלחמה, ואנשים בעלי ניסיון צבאי גם אם לא בהכרח ימי. וכשאנחנו מנסים לשאול מה הניע את המתנדבים האמריקנים, שחלקם היו חברי תנועות נוער, הבולטים ביניהם היו אנשי השומר הצעיר, חלקם היו יהודים שלא היה להם קשר, איזשהו קשר מוסדי לציונות, וכשאנחנו בודקים את המניעים שלהם להצטרף למפעל ההפלה, אנחנו רואים שזה לאו דווקא מתוך מניעים ציוניים, אלא יותר מתוך רגשי אשמה כלפי העם, האחים שלהם באירופה, שהם לא יכולים היו לעזור להם בתקופת מלחמת העולם השנייה, מתוך אמפתיה כלפי העקורים. חלק מהמתנדבים היו חיילים שלחמו באירופה ופגשו את העקורים ויצרו יחס של אמפתיה כלפיהם. היה גם עניין של יצר של הרפתקנות, הרצון לאגור חוויות, חיפוש אחר משמעות, והיו גם כאלה שהצטרפו כדי בסופו של דבר להישאר בארץ, כלומר לעלות לארץ בדרך ההפלה. עכשיו, התרומה של האמריקאים למפעל ההפלה הייתה מאוד חשובה, אבל היא לא הייתה נטולת בעיות. אני לא אפרט את הכל, אני רק אומר שהיה קצת מתח בין הארץ ישראלים לבין האמריקנים. הארץ ישראלים קראו לאמריקנים סמים, מלשון הם באו מהארץ של הדוד סם. הארץ ישראלים מאוד חששו שהאמריקנים, בייחוד בנמלי אירופה, בזמן שהם מכינים את האוניות, היו הולכים לכל מיני ברים, הם חששו שמה הם יפלטו דברים שאסור להגיד, אז הם כל הזמן היו אומרים להם, משתיקים אותם, ולכן האמריקנים קראו לארץ ישראלים שושו. אני רוצה לצאת מעניין המתנדבים האמריקנים, שכפי שאמרתי, הם תרמו רבות למפעל, יחד עם זה גם היו בעיות, וצריך גם להבין, ההתנדבות שלהם הייתה בכך שהם באו מתוך רצון, לא, אף אחד לא חייב אותם, אבל זה, חלק מהם קיבלו שכר, במיוחד האנשים שהיו בעלי מקצועות ימיים, אחרים קיבלו דמי כיס, אחרים קיבלו, כולל גם כרטיס טיסה חזרה לארצות הברית, לאחר שהמשימה הושלמה. כלומר, מדובר לא בהכרח במפעל שהוא לא עלה כסף למוסד, אבל מדובר כאן בהחלט בתופעה מעניינת של התנדבות. למעשה, המתנדבים האמריקנים להפלה, הם היו מעין פרלוד לתופעה שאנחנו מכירים מאוחר יותר של המחל, מתנדבי חוץ לארץ במלחמת העצמאות. הנקודה שאני רוצה להדגיש בעניין הזה הוא שהשתתפותם של המתנדבים האמריקנים בהפלה מאירה לנו נקודה שחשוב שנזכור אותה. המאבק בין 45 ל-48 להקמת המדינה היהודית בארץ ישראל, היו לו ביסודו של דבר שלוש צלעות. אחד זה היישוב בארץ ישראל, השנייה זה השארית הפלטה, ניצולי השואה, הקורים שהיו באירופה, והצלע השלישית היא יהדות ארצות הברית, שאי אפשר להבין את המאבק הזה ואת הצלחתו בלי התמיכה של יהדות ארצות הברית, שאנחנו יודעים כמובן שהתבטאה בכסף, בתרומות, אנחנו יודעים שהתבטאה גם בלחץ פוליטי, היהודים כבעלי כוח אלקטורלי, אנחנו פחות יודעים את העניין הזה של המתנדבים, כלומר הייתה כאן עניין שלישי של השתתפות ממש בפועל במאבק, אם אני אשתמש ככה קצת עזר קצת בנתן אלתרמן, אז אם מדברים על מגש הכסף,
שזה בעצם מבוסס על נאום שאמר ויצמן בארצות הברית, הוא דיבר על סילבר פלאטר, אבל אם אפשר להגיד שיהדות ארצות הברית וארגון הג'וינט של היה מגש הכסף במובן שהביא את הכסף למפעל ההפלה, כדי שיאפשר על פי שירו של אלתרמן לאנשי הפלמח לשאת את עמם עלי שכם, ואני עושה על זה פרפרזה ואומרת שבנוסף לכך זה אפשר למעפילים לשאת את מאבק עמם עלי שכם. אז יש לנו כאן את הכסף האמריקאי, כולל התנדבות, ברור. את החלק של היישוב, וכמובן בראש ובראשונה המעפילים. ולזה צריך להוסיף שחלק מהאמריקנים, אנשים כמו מרין גרינפילד, עברו להתגורר בישראל. כן, בהחלט, אני אמרתי חלק מהמתנדבים התנדבו כדי לעלות לארץ ולהישאר בה. להישאר בה, כן. תודה רבה לך, פרופסור חלמי, שישארי איתנו על הקו. סליחה, אני עובר לדוקטור ישראל לשם, ואני רוצה לשמוע עכשיו על סיפורה של אונייה והמשפחות שהקימה. זה סיפור מאוד מעניין ולא ידוע. כן, בהחלט. רק תוספת קטנה, בנוסף לעשר אוניות, שרובם גם היו אוניות מלחמה לפני, כמו האולואה שהייתה קורבטה, ואנחנו הפכנו אותה, או מדינת היהודים שהייתה שוברת קרח, והפכנו אותה לאחי אילת בהמשך, האוניות האלה נסעו כל טוב, כל מה שנשאר ממלחמת העולם, כל אונייה שהגיעה לאירופה, הביאה טונות של שימורים, ארסלים, קרשים, מחלים לדלק, אריסות, כל מה שרק אפשר כדי לבנות אחר כך אוניית מעפילים, זה הוכסן במחסני ערובה, במרסיי ובמקומות אחרים, ומשם הכינו את האוניות. לשאלה שלך, באמת היה קשר טוב בין ההנהגה של המפעילים של האוניות, כמו המפקד, כמו האלחוטן, שנקרא הגדעוני ואחרים, והם כבר במחנות הכירו את האנשים, בחרו מתוכם את המנהיגות, חברים שהיה להם יותר קריזמה, היו בהכשרות כאלה ואחרות, וגם את אנשי המקצוע, את הרופאים, את האחיות, את הטבחים, ובכל אחד מהם השתמשו מיד כאשר האונייה יוצאת לים, והקימו את המרפאה, לקחו רופא מתוך המעפילים וחובש וכו'. ובאונייה הספציפית הזאת, בין האחיות שהיו הייתה טניה, ולא באליאב שמה לה עין, היא הייתה כבר ידעה עברית, הייתה כבר במחנות הכשרה, והייתה יותר ערנית עם מנהיגות, והיא זו שדיווחה על חלק מהנזילות בבטן האונייה, והוא ישר שמה לה עין, ומיד הלך ודפדף בדפים של הפרטים והגיע לצבע העיניים ולגובה ולמשקל ובת כמה היא וכו'. ובמפגשים שונים באונייה הוא התקרב אליה. באחד הערבים עשו ערב הוואי והוא שם לב שהיא לא כל כך משתתפת. ואז הוא איתר אותה, לקח אותה לסיפון והרומן כבר כתוב בספר. לימים הוא יפגוש את השוב בקרב הגדול בבת גלים, היא שם חובשת והיא אחת מאלה שהורדו מהאונייה פצועה, למרות שהיא נשאה סמל של מגן דוד אדום על השרבול, וברור שהיא עוזרת בתחום הרפואה. ובהמשך כאשר הם גורשו לקפריסין, לא באליאב פוגש אותה שם, והיא שם תשרת בתפקיד של אחות, והוא כבר במקום מעביר את המידע שהוא עומד להתארס ליואש צידון שהיה מפקד במקום, והוא מבקש לקבל קדימות לעבור לארץ בגלל האירוסים האלה. הוא לא היחידי. נכון. סיפור נוסף שמעתי לאחרונה, היה טקס של גמר חובלים מחזור 144 ואני שם בא כמרצה שלהם, ומגיע שר הביטחון, והוא מתחיל לדבר על האולואה, על חיים ארלוזורוב. לא הבנתי איך הוא מגיע לנושא הזה. אתה מדבר על בני גנץ. בני גנץ,
כן, ואז הוא משלים ואומר, תראו, באונייה הזאת הוריי הכירו, ולימים הם גם נישאו. אז סיפורי אהבה התפתחו, גם באוניות האלה, עוד חשוב להדגיש, בגלל התחושה של השואה, שהעם היהודי התמעט ויחסר אוכלוסייה וכו', היו אוניות שהיו בהן מאות לידות, תוך כדי ההכנות וההפלגות. אז זה סיפורי אהבה שכבר מפורסמים, בטח יש עוד כמה כאלה. בוודאי, אבל בוא תמתין רגע, כי אני רוצה לעבור במהירות רבה עכשיו, אנחנו כבר לקראת סיום וצריכים יותר לקצר, והמטלה הזאת תוטל עליך, דוקטור שרוני פלדמן, כי אנחנו עכשיו עוברים, היה ברור שזה סיפור שסופו ידוע מראש. אתה נאבק בבריטים, אבל בסופו של דבר, גירוש לקפריסין. כמה מילים על הגירוש מקפריסין, לקפריסין? אם מילה אחת אני יכול להוסיף, מתנדבים היו גם אנשי הארץ. היו שליחים והיו מתנדבים על האונייה, שהיו אנשי צי הסוחר שהתנדבו לשרת על האונייה. עכשיו בואו נעבור לעניין הגירוש. מעפילי האונייה הועלו על שלוש אוניות גירוש, אושן ויגר, אמפייר לייפגארד ואמפייר קומפורט. השתיים האחרונות הפליגו מיד לקפריסין, והוגש במהירות בגץ נגד השלטון הבריטי, הביאס קורפוס, שבו השלטון הבריטי נדרש לעצור את הגירוש. הוגש הבגץ גם נגד מפקדי האוניות, למרות זאת שתיים הפליגו מיד. בית הדין הבריטי שדן בגירוש החליט לאחר יום לשחרר את האיסור על הגירוש. באונייה השלישית, אושן ויגר, גם היא הפליגה לארץ, לקפריסין. המעפילים רובם ככולם הגיעו למחנה 66 בקפריסין, ועלו בטפטוף במשך הזמן, חלקם עם סרטיפיקטים וחלקם לאחר הקמת המדינה עלו לארץ. זה דבר הגירוש. ברור, סיפור מעניין. עכשיו אני מגיע אלייך, פרופסור חלמיש, לשאלה שרצית מאוד לתת עליה את הדעת, ויש לנו כמה דקות נותרו לנו לזה. מטרות ההפלה, והאם, מה שנקרא ברחל ביתך הקטנה, האם ניתן לסכמן כניצחון? אוקיי, כניצחון או כהצלחה, מובן מאליו, אם אנחנו רוצים לשפוט על אירוע מסוים, אם הוא הצלחה או כישלון, או אנחנו צריכים לדעת מה הייתה המטרה, מה הושג ובאיזה מחיר. אז קודם כל חשוב להבין, המטרה של ההפלה, אני לא יודעת, רבים מאיתנו בטח זוכרים, אם לא מחיינו שלנו, אז מסרטים מנהם, את ההפגנות שהיו קוראים בוז לספר הלבן, עלייה חופשית, מדינה עברית. ההפלה, המטרה שלה הייתה להביא להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא הייתה אחת מארבע החזיתות של המאבק באותה תקופה, לצד פעילות מדינית ודיפלומטית, פעולות צבאיות והקמת יישובים. ואני אצטט כאן מדברים שאמר משה סנה, שהיה באותה תקופה הרמה, אני רק אציין שאנחנו בימים אלה מציינים 50 שנה למותו, והוא אמר כך, המאבק סביב העלייה הבלתי לגלית הוא המנוף הטוב ביותר לקידום מטרות הציונות. ופה אין הכוונה לתוספת עולים, גם זה דבר מכובד, אלא מנוף לשינוי פני הדברים. עכשיו, היסטוריונים לא אוהבים להגיד אילו, אבל אין מישהו שחוקר את התקופה הזו שלא אומר מה היה קורה אילו בווין, שהזכרנו אותו, ואטלי, היו מקבלים את הדרישה של הנשיא טרומן לאפשר מיד עלייה של 100,000 עקורים יהודים מאירופה לארץ ישראל, שהם סרבו לעשות זאת. היו מחליטים לעשות את זה. ה-100,000 הללו לא היו עושים שינוי דמוגרפי אמיתי בארץ ישראל, אבל היו מוצאים את הרוח ממפרסי המאבק הציוני, שהמטרה שלו הייתה להביא את הנושא של העקורים לדעת הקהל העולמית, להראות את הקשר שבין העקורים לבין ארץ ישראל. ומכיוון שאין לנו הרבה זמן להרחיב, אני רוצה להדגיש את הנקודה שנראית לי מאוד מאוד חשובה. ההפלה לא הגדירה את מספר העולים לארץ ישראל בתקופה שבין 45 ל-48. הבריטים התכוונו לתת 1,500 רישיונות בחודש, סך הכל המעפילים, העלייה וההפלה לא עברו את המספר הזה. אבל זה לא אומר שההפלה לא הצליחה, מפני שזה לא הייתה המטרה שלה.
להגדיל את מספר, אלא לשמש מנוף למאבק. אני אגיד כאן בקצרה, שלפי דעת החוקרים בשנים האחרונות, לא ההפלה ולא המאבק היישובי הם אלה שהביאו את הבריטים לעזוב את ארץ ישראל, ולא הם אלה שהביאו את האום להחליט על חלוקת הארץ והקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אם כן, מה החשיבות העיקרית של ההפלה בעיניי? בחזית הפנימית. גם בכך שההפלה לקדה את היישוב סביב ההנהגה שלו, סביב מאבק שהיה קונצנזואלי, הייתה לגביו הסכמה כללית, וצורת מאבק שהיישוב קיבל אותה, וההנהגה גם השתמשה בהפלה כדרך להיאבק נגד הפעילות של הארגונים הפורשים, פעולות הטרור שלהם, שמשכו את לב הנוער וצריך היה איזשהו אמצעי חינוכי להראות שיש דרך מאבק אחרת. בנוסף לכך, וזה מתקשר כאן, הבנתי שיש ארגון של מעפילי חיים ארלוזורוב, בעצם דור שני, ואנחנו רואים גם... כן, ארגון אחה. בבקשה? ארגון אחה, כן. ויש ארגון של מעפילי קפריסין. אני מסתכלת על זה מבחינת המעפילים. הייתה תקופה שטענו שבעצם ההנהגה הציונית עשתה שימוש אינסטרומנטלי, שלא לומר יותר מזה במעפילים. ואני מנסה לומר, שאני עושה פרפרזה על אמרתו של קנדי, אל תשאל מה המדינה יכולה לתת לך, אלא מה אתה יכול לתת למדינה, אני אומרת כך, אנחנו צריכים לשאול לא רק מה שהמעפילים תרמו להפלה, אין ספק שבלי המעפילים לא הייתה הפלה, אבל גם בואו נחשוב מה ההפלה נתנה למעפילים. העובדה שבאו שליחים מארץ ישראל ואמרו בואו תשתתפו איתנו במאבק, מה זה עשה להם כאנשים לאחר תקופת השואה, לגיבוש הזהות גם האישית שלהם וגם הקולקטיבית. ואנחנו רואים היום כיצד בעצם ההפלה הייתה חוויה, הייתי אומרת, מעצבת זהות רב דורית, גם למעפילים וגם לצאצאים שלהם. לכן אני חושבת שצריך להסתכל על ההפלה בעיקר בחזית הפנימית, גם היישובית וגם מה שרמזתי קודם לגבי היהדות ארצות הברית, שנושא ההפלה גם כן היה נושא שבהחלט עזר לגבש את הציבור הזה סביב המאבק למען ארץ ישראל. ולכן אם אנחנו מסתכלים על ההפלה בראייה רחבה, האם היא הצלחה או כישלום, אז אני חושבת שאנחנו כאן מדברים על מפעל שהאור בו רב מן הצללים. כן. תודה רבה לך, פרופסור חלמיש. אני חוזר אליך, דוקטור לשם. בקצרה רבה מאוד, כי הרבה זמן כבר אין לנו, בעצם כבר זמננו תם, אבל מה עושים נשים וילדים באונייה? ממש בשני משפטים. באונייה למעשה התפתח חווי קהילתי, כמו שהיהודים יודעים לעשות בכל מקום שבמצוקה. מיד מקימים בית ספר, מיד כבר יש עיתון, מיד כבר יש ערבי הווי ולומדים. מה שחלקם למדו, מי שהספיק להיות במחנות ההכשרה, ריקודים ישראליים, שירים ישראליים, משפרים את העברית כהכנה לקראת ההגעה לארץ. טוב, אנחנו לא נוכל... רק תוספת קטנה... אבל ממש בשניות. נכון. אביבה ציינה את המפגש בין אנשי הפליאם לבריטים. בשנים האחרונות כל שנה מגיעה משלחת לארץ של ילדי ונכדי אותם אנשי הצי הבריטי, והכוונה שלהם זה להכיר את המדינה ולחפר על מה שעשו אבותיהם. מה היית מבקש, תת אלוף דוקטור ישראל לשם, שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? אני חושב שראינו פה דור מיוחד בשעותיו היפות, ולמעשה שום מכשול לא עמד ביניהם. אבל העיקר, הם עשו הרבה ודיברו מעט. כן, אלה היו הימים שאמרו עליהם שהאוניות היו עץ ואנשים ברזל. נכון. דוקטור שרוני פלדמן, מה אתה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מהשידור? אני מקווה שדורות ההמשך יכירו את נושא ההפלה, גבורת המעפילים, ויפעלו להמשך ההנצחה והעשייה בנושא. ובעניין הספינה שלנו, חיים ארלוזורוב,
אנחנו בני הדור השני פועלים כעת להקמת אנדרטה בחוף בית גלים שבחיפה להנצחת הספינה. תודה רבה לך, דוקטור שרוני פלדמן. המילה האחרונה שלך, פרופסור אביבה חלמיש. אני כמובן מצטרפת לדברים של קודמיי, אבל המסר שהייתי חושבת שכדאי שנזכור זה שההפלה בשנים 45-48 הייתה משעותיו היפות של העם היהודי, כאשר היישוב בארץ, ניצולי שואה באירופה ויהודי ארצות הברית פעלו במשולב להקמת מדינה יהודית, והם בחרו בדרך מאבק לא אלימה, תוך שימוש מושכל בחולשה של החזק ובעוצמה של החלש. תודה רבה גם לך, פרופסור אביבה חלמיש. עד כאן להפעם, חברות וחברים, שדרוינו הסתיים.